אוקיי, בננו. בן, בנצ'וק, רגע. בוא נראה אם עוד... אתה, אפשר עוד סרטון אחד? רגע, דקה, נשים לי בן מוצץ. עשיתי טעות שהיום לא הבאתי לו סמיכת צמר שהוא רגיל לשאול איתה, כי אמרתי שחם. ולמה עשיתי את זה? אין לי מושג מה שהוא נולד לי עם הסמיכה הזאת. אוקיי, אז הדבר המשגע הזה. אני רשמתי שהעיצוב הזה, זה מזכיר קצת קנדי, וזה גוונים של מוקה, ככה שזה הכי נוח בארון והכי משתלב בארון לכל דבר. ומהדגמים האלה שמתאים לכל דבר, והם נעלמים, אבל כל מראה נותנים קפיצה ומראה יותר משודרג. אז אני רוצה לראות לכם איזה כמובן גבוה, כי זה מזכיר קנדי, אבל זה לא קנדי, אז זה נותן לנו כזה קצת רענון למראה. הנה. מה, אני אגיד לכם שלבן יש לשון קשורה, ובגלל שהיא קשורה מאוד, אז צריכים לעשות לו ניתוח. אז כנראה אחרי החגים היא עושה לו ניתוח, בעזרת השם. צערי הרב, אי אפשר לפתוח את זה בשנייה, כי היא ממש קשורה לו. כאילו הוא בוכה ככה, אז אחרי החגים יהיה לו ניתוח, שיהיה בריא. אוקיי, אז אנחנו חוזרות לדגם היפה הזה. הנה. ובצד, תראו אותו. וכל כך כיף שהוא. אני אוהבת את זה שזה נמתח. אמרתי לכם שאני לא אוהבת לייקר כי זה נראה פשוט, אבל יש לייקרות מסוימות שאני קונה בגלל שהן לא נראות פשוטות, אז אל תדאגו, אתן יכולות להיות רגועות. הנה. זה אחד מאלה שלא נראים פשוטים. הוא לייקרה מאוד מאוד איכותית והכי נוחה, לא מרגישים את זה לראש כי היא מאוד מאוד כלילה. זה הכל, מקווה שנהנתם, סיימנו היום 10 דגמים, סרטונים ל10 דגמים. היה כיף ואני שמחה שזה עולה לערוץ יוטיוב, כיוון שמי שיש לה נטפרי אז היא יכולה לראות את זה ביוטיוב, ככה לפחות יש את האופציה הזאת. אז תרשמו לי למטה אם נהנתם, איזה דגם הכי אהבתם ומה, איזה דגמים וצבעים הכי בא לכם לקראת החורף והחגים. אז שיהיה לכם סופש מהמם. שבת שלום, אם אני לא רואה אתכם עד שבת, אוהבת מלא מלא. ביי ביי.